אתם יודעות, הבן איש חי היה אומר את הדרשות שלו בבית כנסת המרכזי בבגדד. עכשיו, אחרי שהוא הסתלק, אז הבן שלו החליף אותו, הבן שלו היה תמיד חכם עצום. גם כן, אז הוא עלה על הבמה והתחיל לדבר. אנשים, אז לא היה רמקולים. אנשים אומרים לו, לא שומעים, לא שומעים. אז זה אומר, מה, אני מדבר, מנסה להגביר את הקול שלו, בכל זאת, לא שומעים, לא שומעים. ואז הוא התחיל לפקוט. הוא אמר, אבא שלי, כשהיה מדבר, היה לו קול כמו מתן תורה, היה נשמע מסוף העולם ועד סופו. היה יוצא לו מהגרון, היו אנשים עומדים גם מחוץ לבית כנסת שם, והיו שומעים הכל. אני לא מסוגל לעשות, לדבר בעוצמה כזאת. אז באמת, הדברים של הבן איש חי, ואנחנו פה הרבה פעמים בשיעור, הבאנו סיפורים שלו וכל מיני דברים, שזה דברים מדהימים. ולכן, לכבוד יום ההילולה, אני אספר סיפור שקשור לפרשת השבוע. אז בפרשת כי תבוא, אז יש, כתוב הפסוק, ובאו עליך כל הברכות האלה, ואיסי גוחה. עכשיו, מה זאת אומרת? זה נראה כאילו הברכות, חוץ מזה שהם באים על הבן אדם, אלא גם אם הוא לא ירצה, הם ירדפו אחריו וישיגו אותו, אותם הברכות. אז הבן איש חי סיפר על זה סיפור מאוד מאוד יפה, על איש אחד שהיה מהמעמד הבורגני, מה שנקרא, לא היה לו הרבה כסף בכיס. ואשתו דיברה עם חברות בגינה, והיא שמעה שהדייגים שאלו ברשת שלהם דג שנקרא ביני. ביני זה דג יקר מאוד, והדג הזה הוא מוכרים אותו עכשיו בעיר. והוא אמר, אוי, כמו תשעה באב, עוד הפעם, עכשיו הדג הזה הוא מרושש. למה אתה הולך, זה כמו סלמון, 90, 100, 110, 120 שקל לקילו, אתה אומר, מה זה? לא צריך כאלה דגים. אז הוא מתחיל להתווכח עם אשתו, למה להביא כזה דג? בוא נקנה דגים פחות, מתחיל להציע למדרג של כל מיני דגים, מה האישה אומרת? לא, יצא הכי טוב. רק ביני. הוא אומר, אבל אין לנו כסף, עשה שבתך חול, אל תצטרך לבריאות, ויכוחים, עניינים, האישה מפצירה בו, מפצירה בו, מפצירה בו, בסוף האיש הזה החליט ללכת לקנות את הדג. טוב? עכשיו, באותו חנות, שמוכר דגים שם, חוץ מהדג הזה, ביני, שכל העיר ססה לקנות אותו כשהוא מגיע, יש דג שנקרא גטז. גטז זה דג על הפנים, במילים פשוטות, על הפנים. עכשיו, המוכר הזה מנסה למכור לאנשים, להיפטר מ... יש לו כבר את המציאת הביני, אבל הוא צריך להתקרב עם כל הסחורה, מה שדג הוא בים. אז הוא מנסה למכור את זה לאנשים. אז הוא כבר התחיל לרדת, חצי מחיר, אף אחד לא מוכן אבל לקנות את זה. ואז הוא רואה את החבר שלנו הזה, שאשתו שלחה אותו לקנות את הביני. והוא בא לחנות, אומר, תביא לי ביני. הוא אומר לו, חכה, יש לי דיל טוב בשבילך. למה תיקח את הביני? קח את הגטז בחצי מחיר. הוא אומר, מה פתאום, אשתי תהרוג אותי, לא סובל את הדג הזה. אף אחד לא סובל את הדג הזה, כנראה זה איזשהו דג ממש ממש גרוע, שכתוב, הבן איש חי משתמש במשל, נדמה להם כאילו יש בו בפנים עקרב בתוך הדג הזה. טוב, אז מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? ההוא ממשיך, המוכר, באטרף למכור את זה, הוא אומר לו, אתה יודע מה, קח את זה ברבע מחיר. ההוא לא רוצה, אבל המוכר כל כך מפציר בו, ואנחנו כבר רואים שהאיש הזה בהפצרות, הוא נשבר. הוא איש טוב, תמים כזה. אז הוא אומר לו, יאללה, תביא. והוא כבר רואה איזה... מה מחכה לו בבית. אז הוא מאוד מאוד חכם. הוא אמר, תראה, אם אני מביא את הדג ככה שלם לאשתי, את הגטז, אני מקבל אותו בפרצוף. זה מסוכן מאוד להביא כזה, זה בושה כאילו. אז מה הוא עשה חכם? הוא אמר, אני אלך קודם כל ליחתוך הצידה, ואז יש כזה מטבח קטן, במטבח אני אחתוך את הדג לחתיכות קטנות, ישם אותו פוסות, ואז לא רואים, איפה היא תדע, לא תדע שום דבר. טוב, ואז הוא הולך לשם, והוא חותך, כנראה זה עלה לו בראש אחר כך, שהוא הלך הביתה, צריך לדון, מה יהיה איתו, איך שהוא יגיע הביתה, שאשתו אמרה ביני, והוא אמר לו כבר בסדר, בסוף מביא לה את הדג הכי הכי גרוע שיש בשוק, הגטז. טוב, אז מה עושים איתו? אז הוא מגיע שם למטבח, טק, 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 מתחיל לפרוס, לאבד לדג את הצורה, ומה הוא מוצא שם בפנים? יאלון. מרגלית יקרה ביותר ביותר, והוא הולך
והוא מוכר אותה לאחד העשירים המופלגים בעיר, שמתעסק בכאלה אבנים מיוחדות. והוא מתעשר מזה. מה המסקנה מהסיפור? אל תקשיב לאשתך. עשר. טעות. הייתי בטוח שאני אגיד את זה, ואתם תרגמו אותי באבנים. אבל... לא, אני הייתי בטוח, אני תכננתי להגיד את זה. והייתי בטוח שאתם תגידו לי לא, וזה, ופה. הקיצר, סיפה מאוד. אז המסקנה פה, תכף נמשיך בסיפור ואולי נגיע למסקנה, כי עכשיו זה שזור בעוד סיפור. עכשיו מספר העשיר, העשיר שהוא בא למכור לו... האחרות משיגים אותך, אז עכשיו זה שייך לסיפור הזה. זה שייך הכל לאותה נקודה, בסוף הכל התחבר לנו. אז העשיר הזה, שהוא בא, שהוא בחר לו את המרגלית וגם הוא בעצמו התעשר, אז הוא אומר לו, אתה יודע מה, ספר לי איך מצאת את זה. אז הוא סיפר לו על שאשתו שלך אותו לקנות הביני, הוא קנה את הגטז, הלך חתך אותו, מצאת מרגלית, ואז הוא בא למכור לו, הוא אומר לו, אתה יודע מה, אני רוצה לספר לך סיפור שהאושך... המסקנה שתמיד צריך לעזור לאישה. תמיד צריך. לעזור לאישה, לך תדע, אולי תמצא מרגלית. אתה רואה, זה תקן חיובי, כן. אולי, בטוח. תמצא בטוח, אולי זה לא יהיה מרגלית ממש. לרצות אותה איך שאתה. עשר. עכשיו אתם בכיוון הנכון. היה עשיר אחד, אתם שומעות את הסיפור השני? כן. היה עשיר אחד, העשיר הזה, שהוא זכה בכל המרגליות, אומר לו, הסיפור שלך דומה לסיפור שלי. ובוא אני אספר לך איך אני התעשרתי. אבא שלי היה חולה מאוד. והרופא אמר לו שהוא צריך ללכת לקבוע אוהל ליד הנהר. ככה זה היה שם אוויר טוב. אבל הוא אמר לו, תשמע, כולם מציפים את הנהר בניסן ובחודש אייר, ואתה תקדים קודם, חודש אחד קודם לחודש סיוון, אתה תגיע עם האוהל ותשים. ותהיה שמה מספר חודשים וככה אתה תתרפא. טוב? אז אבא שלי לא רצה. אבל הרופא מה עשה? הפציר בו, והפציר בו, שילך, ושילך מוקדם, ושהוא חייב לטפל בעצמו, ושהמחלה שלו מסוכנת. הוא כבר, אבא שלי כבר התייאש, מרוב הפצרות, נשבר, החליט ללכת, כמו שהרופא אמר, חודש עוד לפני שכולם הולכים, וקובעים את האוהלים שלהם שם ליד הנהר, כל האצולה של העיר, והוא גם, כי הוא צריך את זה לצורכי בריאות, החליט ללכת שם. טוב, הוא מגיע שם, בא לקבוע אוהל, קבע את האוהל. אחרי זה אומר, לא, לא מתאים פה, בוא נעבור למקום אחר. מתחיל להעביר, העביר את האוהל כמה פעמים, ככה דרכם של עושי האוהל. אחרי שהם מקימים, הם מוצאים שזה הפינה, רואים את העברור, רואים את הכל, מעבירים אותו. ואז שהוא קובע את האוהל בפעם, כמה וכמה, פתאום הוא מרגיש טנק, טנק. מה זה שמה? מוציא, חופר, מתחת, כמה טפחים מתחת, ככה מוציא לא מרגלית אחת, מוציא צלוחית, שעשה את הפאנק, ובתוך הצלוחית הזאת מוחבאים הרבה הרבה אבנים טובות. עכשיו הוא אומר לו, עשיר, תראה, סתכל לך סיפורים שלנו דומים. אתה למעשה הלכת ואשתך הפצירה בך, אתה לא רצית ללכת, כן, ואתה הלכת, ובכוח ממש הלכת, ואז הגעת למוכר וכבר רצית לקנות את הדג שהסתדר לך בראש, והמוכר שיגיע לך את המוח, ואתה יהודי טוב, תמים, אומר לך, תקנה את זה בחצי, ברבע, מפציר בך, בסוף אמרת, יאללה, אני אסתדר עם השלום בית, רק תביא לי כבר את הדג. ואז שהבאת את הדג, אז עלה לך הרעיון בראש, איך לא לצייר את אשתך, אז גילית בסופו של דבר שאוצר גדול, גילית בתוך הדג, שהיה, ואותו דבר אבא שלי. אבא שלי, תדעו לכם שקובעים שם כל הזמן, זה כמו בכנרת שם. אוהלים בכל חור קבעו כבר אוהלים, במשך כל השנים קבעו. עכשיו, מתי כולם באים? איך כל השנים הצלוחית הזאת חיכתה לאבא שלי? והרופא אמר לו שהפציר בו, קשות, הוא לא רוצה ללכת, אבל הרופא אמר לו שילך חודש אחד לפני כולם. למה? כי אם הוא היה מגלה את זה, המדינה הייתה לוקחת את זה, כי זה אוצרות מדינה. כי כולם היו רואים שהוא מצא, והיו מחרימים לו את זה. ולכן הרופא אמר שזה
שהוא ילך חודש אחד קודם, לא שהרופא ידע, אלא זה הנקודה של הפסוק, שמה שאמרנו, באו עליך כל הברכות האלה, ואיסיגוך. ואז הבן איש חי מצטט, בצודה של הכנעה. בצודה של עושר שמגיע לאדם, גם כשהוא לא רוצה אותו. זה השגחה. כמו האיש הזה, של התנגד והפצירו בו, כמו אבא שלו, שזה, זה יגיע אליו, גם שהוא בורח מזה. זה מדהים שיש כזה. עכשיו שימו לב, הבן איש חי מצטק, בשמך יקראוך, זה מהגמרה, ובמקומך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך. ואז אומר, אין אדם נוגע במוכן לחברו. אומר הבן איש חי, לא היה צריך להיות אין אדם נוגע, אלא אין אדם נוטל. מה זה נוגע? נוגע, אין אדם נוטל מה שייך לחברו. אלא לא רק שהוא לא נוטל, אפילו לא נוגע. כמו האנשים האלה שכל השנים קבעו שם את האוהל, ולא הצלוחית לא נתפסה. או כמו כל האנשים שסרבו לקחת את הגטז, נכון? כי הם אמרו שהוא דומה להם להקשה, כאילו יש בו הקרב מרוב שהוא על הפנים הדג הזה. כולם לא הסכימו, המוכר יוציא, ורק אחד הסכים, ובסופו של דבר קיבל. ועכשיו אנחנו נספר, הבן איש חי ממשיך, הוא לא הסתפק בשתי הסיפורים האלה, הוא מספר סיפור שלישי, על אותו פסוק, שזה גם כן סיפור מדהים, שחושף עוד עומק בנקודה הזאת שעליה דיברנו עכשיו. הוא אומר, היה איש יקר מאוד, שנקרא אברהם, והוא היה עושה, את כל מלאכתו, מלאכת שמיים, באמונה וביושרה, והוא התעשר, ברוך השם, היה בעל צדקה גדול, הצליח בעסקיו, היה איש טוב משכמו ומעלה. יום אחד, אברהם ובני משפחתו רצו לנסוע, הם היו גרים בעיר ליד ירושלים, נסעו לירושלים, ונעלו את ביתם. עכשיו, זה בתקופה שלא היה בנקים, אז איפה היו שמים את כל הכסף? מחביאים, כן. בבלטה? החביא בבית, וסגר את הבית, ונסע עם פני משפחתו. לשכן שלו, השכן שלו היה גנב בן בליעל, מה שנקרא. והוא קלט את הקטע שכל המשפחה נסע, עלה, צ'יק צ'יק, מצא את כל האוצר, וברח. וכשאברהם הגיע חזרה, חשכו עיניו, איבד את כל ההון שלו, את כל העושר שלו, והוא ידע שזה השכן, כי השכן ברח. זה בעצם זה שהוא ברח, בדיוק שהוא נסע, אז ידעו שזה הוא. אבל לא נודו עקבותיו. עכשיו אני אספר לכם איפה השכן הזה הלך. השכן הזה, זה היה אזור ירושלים, אז הוא ברח לכיוון עין גדי, להסתתר. גם דוד המלך עליו שלו מסתתר בעין גדי, אבל יש שם הרבה מקומות. יש שם המערות. כן, אני אסתתר שם עם כל העושר, אבל מה לעשות, הוא הלך לבד, ותקפה אותו מחלה קשה בדרך, והוא מת בדרך עם כל הזהב שלו שהוא גנב מאברהם, הוא מת בדרך. ואז הגיע יהודי יקר, יהודי שנקרא אפרים, ואפרים הזה ראה מת, ראה יהודי אחד מת מוטל, והוא ראה שגם יש לו אוצר גדול. הוא אמר, קודם כל אני זוכה עכשיו לעשות להביא אותו לקבורה. מת מצווה. מיד הביא אותו לקבורה, ועכשיו אמרנו, ברוך השם, גם לא יודעים איך לאתר אותו, לא יודעים מי זה, מה זה, זה, כסף, הפקר שלי, מצוין, לקח מבסוט שזכה לקיים שתי מצוות, והולך הביתה לישון. אפרים יושן, ואז יש לו חלום. בחלום באים ואומרים לו, תשמע אפרים, הכסף הזה, אל תיגע בו, הוא לא שייך לך, הוא שייך לאדם אחר. אבל לא אמרו לו למי זה שייך, לא אמרו לו. טוב, אפרים קם מהשינה, אבל אפרים למדן, הוא למד מסכת ברכות וזה, אז הוא אומר, חלום, שב ידברו. מה זה הדבר הזה, מה זה חלום, חלום היה זה, הכל בסדר, תפסיק עם יש חלום, זה יכול לבוא מהשדים, יכול להיות מזה, עזוב אותך, זה כסף, משתמשים, תתחיל לפרק. זה שלי, גמרנו, מה זה חלום? עכשיו לא להשתמש, כן להשתמש, מה אני יודע חלומות? ככה בתמימות, זה יכול להיות, כן? מה, מי יודע? מה, אנחנו נביאים? חלום, אוקיי. טוב, אבא שלו היה לו גן,
זה למעשה היה כל ה... הוא היה בן, בן, בן שירש את אביו, ואבא שלו היה חולף, הוא הלך לעזור לאביו, ובאותו זמן שהוא בא לסייע לאביו, אז אביו הסתלק גם כן, כי היה חולף וכל הדברים, והוא נשאר שם בתקופת השבעה, והוא החליט לשים את כל ההון שלו, איפה? להחביא אותו בעץ נבוב, בגן של אבא שלו. היה עץ נבוב. ונבוב עם כזה חור כזה. חלול. כן, חלול. אז הוא החביא את הזה, וישב את השיבה ואת הכל. אבל בזמן השיבה, היה סופה, סופה ככה מה שנקרא, אל טבעית לאותו אזור, לא אופייני כזה דבר, וכל כל העצים עפו בגן, הגן נחרב ונהרס, הלך עליו כל ירושתו, כי כל הירושה שלו היה לגן, אבל נחם בכסף שהוא החביא בעץ. אבל מה לעשות? העניים היו אז מלקטים, וזה היה עץ שאף, וחשבו שזה אין מה לעשות איתו. אז אני אמר, נו לפחות, אני אקח אותו, אני אקח אותו לעיר הגדולה, אני אחד שבא, ואני אמכור אותו, והתפרנס מהעץ. הוא לא ידע שיש בזה כסף, הוא לקח את העץ הנבוב הזה, שהיה נראה לו טוב, והוא עולה איתו לירושלים, ולמי מוכר אותו? לאברהם, חבר שלנו הנגר. בעל הבית, ובעל הבית פותח את העץ אחרי שהוא קנה אותו בדמים, והוא מגלה פתאום את כל אוצרו שחזר אליו בצורה כפי שהוא היה. כמעט ולא השתמשו בו. טוב, אפרים הזה חרב עליו עולמו. גם איבד את כל הירושה שלו, וגם איבד את הכסף שלו, כי הוא יוצא החוצה, כבר לקחו את העץ, אין את העץ שמה. אז הוא נהיה עני מרוד, בעצם הוא לא היה לו שום דבר כבר. אז הוא החליט ללכת למצוא עבודה. מה, איפה הוא מצא עבודה? אצל אברהם. אצל אברהם, הוא בא לאברהם הביתה. אברהם היה אשתו, מעסיק הרבה אנשים. הוא אומר לו, צריך ג'וב, אז הוא מעסיק אותו. והוא עובד אצלו בנגרות ובהכל, והם ביחסים טובים. ויום אחד אברהם אומר לו, אני רוצה לספר לך, תשמע, מה קרה עם הכסף שלי וכל הדברים. הוא אומר, יום אחד, השכן שלי גנב ונעלמו כסף, ואז הגיע לי, הכסף הצליח לחזור אליי. עכשיו, זה מתחיל לי, שמע לו סיפור מוכר, והוא נזכר בחלום, כביכול שהוא, אם הוא היה מקשיב לחלום, הרבה מזל טוב, זה אומרים, שיהיה מזל טוב. הכל לטובה. הכל בסדר? מזל שזה לא רותח. מצוין. סליחה. בכיף. הקיצר, אז אברהם הזה אומר לו, והוא מתחיל לדלק לו נורות אדומות, מה קורה שם? אז בסופו של דבר הוא אומר לו, תגיד לי, מצאת את העון שלך בעץ נבוב? הוא אומר לו, כן, אבל הוא בהלם, כי הוא לא סיפר לאף אחד מעולם. איפה הוא מצא את האוצר שלו חזרה? הוא אומר לו, פתח עליו זוג עיניים, אומר לו, מאיפה אתה יודע? הוא אומר לו, אני אספר לך. אני, כנראה השכן שלך, מצאתי אותו מת בדרך, וקברתי אותו, והלקחתי את הכסף, לא יודע של מי זה, והלכתי הביתה, והיה לי חלום בלילה, שאמר לי שאסור לגעת בכסף, לא מקשיב חלומות, מה אני יודע חלומות, התחלתי לפזר את הממון, ראיתי אסונות קורים, גני אבא שלי הסתלק, הגן נחרב, כל הירושה שלי, אז בסופו של דבר כאן, מישהו לקח את העץ הזה והגיע אליך, רואים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, והממון הזה שלך היה צריך לחזור חזרה אליך. אומר לו אברהם, רגע, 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 אבל בני, תודה, הרי יש לך חלק בהצלה של הממון הזה, הרי אתה קברת את המת מצווה ולקחת את זה, אם לא היית קובר אותו ולוקח את הממון, מי יודע אם הממון היה חוזר אליי בכלל, יש לך חלק בזה. קח בבקשה, אני רוצה לתת לך חלק מהאושר שלי. הוא אומר לו, חס וחלילה, רק לא זה, יד השם תכבד עליי, כך הוא אומר, ראינו מה קרה כבר שעברה שנגעתי בכסף הזה, שנינו רואים איפה הכסף הזה צריך להיות בכיס שלך, עזוב אותך, לא רוצה, לא תודה, שום דבר. ואז אברהם, עברו כמה שנים, הוא עובד אצלו והכל, אברהם הלך לחתן את הבן. לבת שלו. לא, הוא הלך לחתן את הבן. בן שלו מתחתן. אז הם עשו חתונה, שבע ברכות. שבע ברכות. שבע ברכות עושים, אז אפרים עובד. עכשיו, אם הבעל הבית סוגר את העסק לשבוע, אין מה לעשות. אז הוא אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, אני יכול לצאת לחופש? אני רוצה לנסוע לבקר את המשפחה שלי בתקופה שאתם עושים שבע ברכות. הוא אומר לו, הלאה, סע לשלום.
שיהיה לך בהצלחה, רק לא בידיים ריקות. אשתי, תאפה לך חלה לדרך, שיהיה לך, שתהיה מבסוט, שיהיה לך מה לאכול שם בחלה. ואז הוא אומר לאשתו, בחלה שמה, תשימי 50 מטבעות של כסף, כי הוא לא מוכן לקחת זה שום דבר, וזה מגיע לו, הוא צריך לקבל, ואני אגיד לו, תסגרי את זה ככה ושייסע לשלום. טוב, וככה עשו, נביאו לו את החלה, אמרו לו, הנה שתאכל כל יום בדרך, בדרך, חכי, הוא מגיע לגבול, הוא מגיע לגבול, בגבול יש מוחס. המוחס אומר לו, וואי, לא צריך שוחד, אמר לו, מוחס כשר. מוחס אומר לו, וואי, מגניב החלה שלך. זה מגניב, אני צריך כזה חלה, אני הולך לחתונה, אפשר לקנות את זה ממך? אז הוא אומר, חלה, ביזנס זה ביזנס, מה זה משנה מי נתן לו? תראו לך, הוא מציע הרבה כסף על החלה. הוא אמר לו, יאללה, קח, תהיה בריא, תהיה שבע. עכשיו, למה הוא קנה את זה, המוחס? לחתונה, לחתונה של הוא מכיר את אברהם, ואברהם מתחתן, אז הוא מביא לו את החלה, את החלה, הוא בא לחתונה, הוא מביא את זה לאברהם. ואברהם קלט שזה החלה שלו, ואחרי זה שאפרים חוזר חזרה, אז הוא אומר לו, אפרים, אכלת את החלה? אז הוא אומר לו, לא, אל תהיה, מכרתי אותה בסוף, בדרך, הציעו לי עליה הרבה כסף, חלה אטרקטיבית הייתה של אשתך, והמוחס הציע עליה בוכתה, אז הבאתי לו את זה. הוא אומר לו, אתה יודע מה היה בפנים? שמתי המון המון מטבעות, 50 מטבעות של כסף, כדי שאתה, לתת לך חלק מהכסף שלי, ושוב פעם הכסף חזר, תראה חזרה. זהו, הוא אומר לו, אתה רואה? תראה איך, ובאו אליך כל הברכות האלה, והשיגוך, גם שאתה רוצה לתת מהם, הכסף הזה שייך לך, אז הוא, אז זה גמרנו, יש לו כתובת אחת. אפרים הזה המשיך לעבוד אצל אברהם, ובסופו של דבר, מה אברהם עשה? חיתן את הבת שלו עם אפרים הצדיק. ואפרים, ואז כתוב, כיוון שהוא היה חתן שלו, הוא נתן לו מאושרו ואישר אותו גם כן. אז זה הסיפור עם ההסבר היפה. אפרים היה חתן של אברהם? אברהם נתן את הבת שלו לאפרים, שהיה עובד שלו. כן? אז זה רק דוגמה לאחד מעשרות רבות של סיפורים ומשלים שהבן איש חי מביא.